בשנה שעברה השתתפנו בת... בתחרות המיל וזכינו במקום השני. גם השנה החלטנו שאנחנו משתתפים כי אנחנו רוצים לזכות במקום הראשון. כי אני חושב שהמקרה המיוחד של העיר שדרות הוא מקרה שיכול ללמד על כולם. האמת שהגענו לשירות לתושב ולחוויית התוש... השירות של התושב מהכיוון האחר בכלל, של הרקטות והקסאמים. תחשבו על זה שאתם בבית שלכם חוברים בעיה ביטחונית שמערערת לכם בכלל את היציבות אם אתם רוצים לגור במקום שאתם גרים בו. מה אני כראש עיר יכול לעשות? הדבר היחיד שאני יכול לעשות זה לעורר את החיבור ואת הקהילתיות ואת התחושה של מי שגר בבית הוא יקבל את השירות הטוב ביותר שיכול לקבל מהעירייה. זה יכול להיות ברמת המוקד, זה יכול להיות ברמה של פנייה לאגף הרווחה וזה יכול להיות בכלל בכל דבר שעיריית שדרות עושה. ולכן שמנו לעצמנו מטרה פשוטה ונכונה. כל פעולה שהעירייה עושה בין פעולה של בינוי, בין פעולה של שירות, ובין פעולה, ובין פעולה כל פעולה שרק תחשבו עליה, שקשורה לקבלת טפסים, לרישום, להקמת פרויקטים, לשיפוץ אזורי הבנייה, אנחנו נעשה אותה יחד עם הלקוח שלנו. אנחנו נשמע את הלקוח, אנחנו נהיה שקופים כלפי הלקוח, ואנחנו נלך איתו צעד אחר צעד עד שהוא יקבל את השירות ברמה הטובה ביותר. אני מודה לכל הצוותים, אני מודה גם לשופטים העיקריים, שבאמת, גם מהשאלות שלהם וגם מליווי כל הפרויקט שלנו, אנחנו לומדים מכם איך, באיזה דברים אנחנו יכולים לשפר, ואני מאחל הצלחה לכולם. תזכרו תמיד, בסוף אנחנו נבחנים בחוויית הלקוח. בהצלחה לכולם.